ועכשיו יש לנו סיפור מיוחד. אתם סביר מאוד להניח מכירים את הקריקטורות שלו, שהוא מפרסם יום-יום בעיתונות המקומית בישראל, גם אם אתם לא חיים בארץ, אני בטוח שאתם מכירים אותו מהעיתונים שהוא פרסם עוד בשנות ה-80, זבנג, עיתון הקומיקס הידוע, שאגב, יש איזשהו סיפור גם עכשיו, תכף אנחנו נברר בדיוק מהו. אני רוצה להגיד שלום בפעם הראשונה כאן בפרספקטיבה טורונטו, נו, איך אומרים את זה? רונן, אתה יכול לקרוא לזה קומיקסאי, כאילו. בעברית קומיקסאי, קריקטוריסט. זה יותר בטוח. פחות מסוגל קריקטוריסט. קריקטוריסט. או, הנה, הצלחתי להגיד את זה. אורי פינג, שלום לך. היי, רונן, מה קורה? בסדר גמור, אני שמח מאוד לארח אותך. ברמה האישית, אני לא ראיתי אותך כבר כמה שנים טובות. אתה ואני היינו שותפים ליצירה של סדרה נפלאה לפני כמה שנים לחינוכית בישראל, שנקראה העיפרון הכי מחודד, איתך עם אורי פינק, סדרה נפלאה שבעצם לימדה את הילדים של ישראל איך ליצור קומיקס, איך להבין קומיקס, ואתה בעצם היית המספר הראשי שם. ואורי, אני היום יצרתי איתך קשר, כי אתה, אני שם לב בזמן האחרון, מעלה כמעט כל יום קריקטורה יומית, גם בדף הפייסבוק שלך. ספר לי קצת, למה החלטת להעלות את הקריקטורות שלך מהעיתון גם לפייסבוק, קודם כל? דבר ראשון, הסיבה שאני עושה קריקטורות כל יום, כי זה אחת העבודות שלי המרכזיות. אני הקריקטוריסט היומי של עיתון מעריב, כי עיתון מעריב עדיין יוצא כל יום, ואני עושה קריקטורה כל יום, כל יום, מראשון עד חמישי, אני עושה את הקריקטורות. עכשיו, ההבדל העצום היום, בלעשות קריקטורות, פעם הייתי עושה קריקטורה, כן, הקריקטורות שאני גדלתי עליהם, של זאב למשל, כן, אז הייתה מופיעה בעיתון, וזהו, כן, והייתה, אתה לא יודע, נעלמת, עבודה, כן. לא עבודה, הבינו. היום, בזכות הפייסבוק, שזה מדיום נפלא, או פייסבוק, או טוויטר, או אינסטגרם, כל הרשתות החברתיות, אתה מקבל דבר שאף קריקטוריסט בהיסטוריה האנושית לא היה לו. הקטע של התגובות המיידיות האלה, כאילו, בעצם הקריקטורה, לדעתי, היום יש לה את העוצמה הכי גדולה שהייתה לה, לפחות מבחינה, האפקט שיכול להיות לה, כי היא יכולה להגיע לכל העולם. אני עושה קריקטורה, ואתה לא יודע מה יקרה איתה, אתה לא יודע לאיפה היא תגיע, כמה אנשים יראו אותה, כמה היא תעבוד. וזה דבר נפלא בלהיות קריקטוריסט היום, וגם קצת מלחיץ, כי את הפעם אין, אתה יודע, יצא לך לא מוצלח, אין, יגידו לך את זה, אתה תשאר תראה, 10 לייקים, וזהו. אז זהו, כשפרסמת קריקטורה בעיתון, בעצם לא ידעת מה התגובות, ועכשיו יש לך תגובות. אותו דבר קורה גם, אגב, בעיתונות, שמפרסמים כותרת, רואים שיש תגובות טובות, פחות טובות, אולי התנגדויות, משנים את הכותרת. האם קרה לך עד עכשיו מקרה שפרסמת קריקטורה ובעקבות התגובות הורדת אותה או שינית משהו? קרה לך דבר כזה? כן, לפעמים, תשמע, לפעמים דנה מפספס, אין מה לעשות, לפעמים קורה שאני עושה טעות. נגיד, ציירתי פעם אחת את אובמה לא כל כך טוב, ואנשים שחשבו שציירתי אותו בצורה מסוימת, מאוד נעלבו מאיך ציירתי אותו, בואו לא נדבר על בדיוק מה זה היה. ועשיתי את זה בטעות, כן? לא בכוונה. אני דווקא די אוהב את אובמה. אבל זהו, ואז הורדתי את זה, פשוט הורדתי את זה. או כן, היו דברים. או לפעמים, מהרגע שאני שולח את הקריקטורה לעיתון עד שהיא מתפרסמת, לפעמים בא לי רעיון לשפר, להוסיף איזה פרט או משהו כזה, כדי שקריקטורה תעבוד יותר טוב, אז גם את זה לפעמים אני עושה. אבל לא בגדול. בגדול, מה שמתפרסם בעיתון, זה מה שמופיע בפייסבוק, בטוויטר, בכל הפלטפורמות. אז בוא רגע נעיף מבט על הקריקטורה האחרונה שלך שהעלית ממש לפני כמה ימים, אם אתה יכול להסביר לי אותה, מה אנחנו רואים כאן בעצם? זה אוקיי, זה פשוט קריקטורה, האמת שזה קריקטורה שעשיתי, כל הזמן מדברים על פתיחת שנת הלימודים, כן, זה השיחה, יפתחו, לא יפתחו וזה, אז פשוט חשבתי שהשנה, בגלל שכל מרכז העניינים יהיה הדלטה, וזנח זה של הקורונה, אז זה במקום שלום כיתה א', יהיה שלום כיתה דלטה. זה קריקטורה שהיא די self-explanatory, כאילו מסבירה את עצמה. היא לא ממש איזה רעיון מתוחכם כזה. זהו, ופשוט רק זה מין תיאור מצב כזה, זה לא אחת מהקריקטורות ש... זה בדרך כלל מה שקריקטורה עושה, וזה מתאר את המצב, נותן איזה טוויסט. שלום כיתה דלטה, כן. אז אם אנחנו כבר בנושא הקורונה, בוא נעבור לקריקטורה נוספת שלך, אם תוכל גם אותה להסביר לנו מה אנחנו רואים. אוקיי, אז בוא רואים את בנט, שהוא משחק פוקר, הוא משחק סטריפ פוקר עם הקורונה. כן, הוא משחק סטריפ פוקר עם הקורונה,
והקלפים היחידים שנשארו לו בעצם זה החיסון השלישי. זה הקלף שלו האחרון. חוץ מזה, אם זה לא יעבוד, יפסיד במשחק. הולך הביתה ארום. וזה מה שקורה באמת בארץ היום, זה אתה יודע, אנשים יושבים סופרים את החולים קשה והכל, רק כדי לראות האם באמת הוא ימר נכון. תגיד כמה... הוא מאמר על כל הקופה. כן, הוא מאמר על כל הקופה כאן בקריקטורה שלך, אבל רציתי לשאול אותך, תגיד, כמה רחוק אתה הולך עם הביקורת שיש לך על מה שקורה בציורים שלך? כלומר, כמה אתה מרשה לעצמך ללכת רחוק עם הביקורת? תשמע, אני עובד במעריב, כן? אני לא עובד בשרלי אבדו לצערי, כן? אני עובד במעריב, אבל מעריב זה עיתון, אתה יודע, עיתון משפחה, כל המשפחה כזה, זה לא עיתון שיכול לעשות שם כל מיני דברים יותר מדי בוטים, יותר מדי חתרנים. ברור שאני מביא את הדעות שלי כמה שאני יכול, ובדרך כלל הם, כן, עכשיו שהמשטר התחלף, אז באמת החיצים מופנים יותר לכיוון שמאל. המשטר קראת לזה? השלטון. שלטון, אוקיי, המשטר זה, אוקיי. שלטון, משטר, כן, משמע כמו איזה, כאילו, הורידו פסלים וכל מיני כאלה. כן, חס ושלום. אז השלטון השתנה, אז ברור שאני מכבד את הכחיסים בכיוון אחר, אבל אני רוצה להגיד, יש לי, בהתחלה באמת היה קשה לדעת איפה הגבולות שלי, שהתחלתי את התפקיד הזה בתור הקריקטוריסט, לפני, זה היה בלי 6 שנים, 7 שנים, לאט לאט הבנתי את הגבולות הגזרה שלי, וזהו, אבל תשמע, אם אני רוצה לעשות קריקטורה, שהיא יותר בוטה, יותר עצבנית, יש עיתון, יש שני, א', אני יכול תמיד לשים בפייסבוק שלי, בטוויטר שלי, אתה, כן, אנשים לא מבינים שלא יעשו לי כלום בארץ, כן, בארץ מקסימום ירדו עליי ויגידו שאני מגיל וזה וזה וזה, אבל לא... אפרופו המקרה בצרפת, אפרופו מה שאמרת על העיתון הצרפתי, כן. כן, גם העיתון הצרפתי וגם המשטר, כן, לא יבוא לי, המשטר עוד פעם, חלקתי, לא יבוא, נפקו לי בדלת שוטרים ויגידו לי מה עשית, ציירת את בנט לא יפה או ציירת את ביבי לא יפה. אין דבר כזה במדינה שלנו, וזה דבר שאני, בפורומים בינלאומיים, הרבה פעמים מוצא את עצמי מסביר, אנשים לא תופסים את זה שישראל היא דמוקרטיה למופת בקטע הזה. אתה יכול לתת איזושהי דוגמה על קריקטורה שחצתה את גבולות העיתון, ובעצם, בין אם שלך או בין אם של מישהו אחר, ובעצם הביאה למעשה בעולם האמיתי? כי אתה אומר, אני מאוד נזהר, אבל בארץ זה לא יכול לקרות. אתה מכיר מקרים שקרו בחול בעקבות קריקטורה? בסדר, אמרת בעצמך את שרלי אבדו. נכון. אתה יודע, אנשים, אני שייך... זה מקרה מאוד קיצוני. זה מקרה מאוד מאוד קיצוני שהביא לרצח. כן, אבל יש מקרים הרבה פחות קיצוניים. תשמע, אני בתור, אני חבר בארגון שקוראים לו קריקטוריסטים למען השלום. ארגון בינלאומי צרפתי. וכל הזמן אנחנו קבלים דיווחים על ה... הנה, עכשיו אחד, חבר שלי ירדני מהשכונה, כן? צייר, עשה ציור דווקא נגד הסכמי השלום שלנו עם האמירויות. הוא צייר את האמיר בצורה לא מחמיאה כל כך, את האחד שם. והוא הסתבך, נכנס לכלא, ישב במעצר איזה כמה ימים על זה. וואו. אתה מבין? כי אסור, לא משנה שאסור לו גם לצייר את המלך בכלל, כן? זה, את המלך ירדן. אבל גם את האמיר... בירדן אסור לצייר את מלך ירדן? אסור לצייר את מלך ירדן. אתה תראה, הוא עושה מחג'אג', הוא... קריקטוריסט נפלא ובינם נורא נחמד, פגשתי אותו כמה פעמים, אבל אתה יודע, הם עובדים שם מגבלות שאנחנו לא... זה מגבלות שאנחנו לא חושבים עליהן בכלל, כל מיני שטויות כאלה. אנחנו עושים מה שאנחנו רוצים בגדול, קריקטוריסטים בישראל, אתה מבין? אנחנו לא מוגבלים בקטע הזה. כן. אז הוא על השטות הזאת הסתבך, אתה מבין? על השטות הזאת פתאום מצא את עצמו ישן במעצר. וואו. אז אנחנו בתור הקריקטוריסטים למען השלום כל פעם מקבלים מיילים כאלה, תעזרו להודי הזה שנכנס לכלא, תעזרו לזה שאינדונזי, כל מיני כאלה חבר'ה. ואני בתור קריקטוריסט ישראלי, אני אף לא יודע כמה התמיכה שלי בדיוק תעזור לו. ברור. כאילו, אני לא יודע כמה בתור ישראלי כמה זה יעזור לו, אבל בסדר. אגב, אתה מצייר קריקטורות שרק תואמות את השקפת העולם הפוליטית שלך, או אתה לפעמים מוצא את עצמך מצייר גם קריקטורות שהן, בוא נגיד, ההפך המוחלט מההשקפה שלך? לא, מה זה ההפך המוחלט? כל הקריקטורות, אני בסך הכל לוקח את המציאות, מצייר אותה קצת מוגזם, קצת במצחיק. ברור שלא תמיד, תראה, אני יורד על ה... למרות שאני חבר מרץ, אוקיי? רשמית, אבל אני יורד על השרים שלהם כל הזמן, אתה מבין? אני מצייר את ניצן הורוביץ בכל מיני מצבים מצחיקים, ואת תמר זנדברג, אתה מבין? אני... לא, הם לא חסינים עכשיו, בגלל שאני, זה, תמיד, הם חייב תמיד לעשות את ה... זה התפקיד שלי, התפקיד שבתור קריקטוריסט יותר חשוב מהדעות הפוליטיות, תמיד, אם הם עושים בושות, יחטפו, תמיד, זה חשוב.
הבנתי, יפה. אוקיי, עכשיו תגיד שאלה אחרונה. אתה במשך שנים, הייתה לך, הייתה את התוכנית, קודם כל היה את העיתון זבנג, שאתה הוצאת לאור. למה היה? אז זהו, ועכשיו הוא חוזר, אני מבין, נכון? לא, זה לא שהוא חוזר, העיתון זבנג, יש את זבנג, הקומיקס עצמו, שהוא כבר המון שנים קיים במעריב לנוער. שגם הייתה סדרת טלוויזיה כזו. הייתה סדרת טלוויזיה, היה זה, היומנים, ספרים, הכל, ועכשיו ב-15 שנה, ב-17 שנה האחרונות יש גם עיתון זבנג. זה עיתון שיוצא כל חודש, עיתון הקומיקס היחיד בישראל, עיתון קומיקס, כן? עיתון שכולו מתחילה לסוף קומיקס. ובשנה האחרונה, עם כל הקורונה וזה, היה לי קצת חריקות עם המוציא לאור שלי, שקצת, לא משנה, סיפור, עדיין אני עדיין ביחסים טובים איתו, עובד אצלו הכל, אבל סגרנו שיפרדו דרכנו בכל מה שקשור לעיתון זבנג, והעברתי את עיתון זבנג להוצאה של אצבעוני, שאני בטוח ש... וואה, זה עוד קיים? כן, זה עוד קיים, תמיד זה המשפט שאתה שומע הרבה, אצבעוני עדיין קיים, מוציא עיתונים 70 שנה, השנה הוא חוגש 70 שנה של הוצאת עיתוני ילדים בישראל, כן, הבן אדם הזה, ואמרתי, טוב, אז איכשהו התחברתי אליו, ומעכשיו עיתון זבנג יצא בהוצאת אצבעוני, ואז כן, זה עכשיו עידן חדש, אתה יודע, נקווה שזה... ומי קהל היעד של זבנג? זה ילדים או שזה מבוגרים שמבינים את הביקורת בקומיקס? מי קהל היעד? קהל היעד הוא כזה, תשמע, זה אני חושב משמונה עד 14, זה הגרעין הקשה, כן? זה כאילו חייל ילדים, אבל גם מבוגרים שאוהבים קומיקס, יכולים ליהנות מזה, כי אני לא מכוון, אני לא, אתה יודע, אני בכל אופן עושה דברים שמעניינים אותי, אז כן. בוא נגיד, יש שם הרבה דברים שזה, גם מבוגרים יכולים ליהנות ולהבין, וזהו, וזה באמת התחלה חדשה, ומאוד מאוד כיף לי ככה, שיש לי, אתה יודע, קצת להתרענן, להתרענן זה, אבל באמת הייתה שנה מבחינת עיתון זבנג, הייתה קשה, היו חודשים שלא יצאו עיתון, וזה בסוף... כן. בסוף עכשיו... אתה יודע, כשאני הייתי ילד, אני זוכר שהייתי, לא היה לי מינוי, אבל אפילו לא זוכר איך הגעתי לזה, היה עיתון קומיקס מאוד ידוע בארצות הברית שהיה נקרא MAD. אתה זוכר? MAD? תשמע, אתה מדבר על אחד ההשפעות הגדולות שלי, MAD. זהו, גם עליי זה השפיע בתור ילד, MAD, ובארץ להבדיל היה את דוש. עם הישראלי, שגם אותו פגשתי פעם, ואפילו עשיתי עליו סרט לפני 30 שנה אולי זה היה. אלה הם שתי ההשפעות שעליי באופן אישי היו. ספר קצת על ההשפעות שלך. האמת שאם הייתי יכול לסובב פה את ה... הייתי יכול לסובב את המצלמה פה, יש פה תמונה של הישרולי כזה שתיארת, של דוש. של דוש, בסטודיו שגל. בתלוי. כן, אז ההשפעות של זה באמת, זה מד, זה ארצ'י, הרבה השפעות אמריקאיות, זה אסטריקס, זה טינטין, זה זו ארץ זו של דודו גבע. זו ארץ זו, יש לי את זה, יש לי את הספר הזה, כן. עם הדינוזאור. יש הרבה השפעות. כן, כן, שאוכל את זה. את כדור הארץ. יש הרבה השפעות. זה מה שטוב בישראל, שאתה יכול להיות מושפע מהאמריקאים, מהצרפתים, קצת מכל דבר, כאילו, אתה... וגם קצת מהישראלים, כאילו, ליצור מין משמש כזה. זה מה שטוב בלעשות את התחום הזה בארץ, שהוא... כי אין לנו בעצם, אין לנו מסורת, אין לנו מורשת כל כך גדולה בתחום הזה, אז צריכים ליצור אותה. יפה, אורי, מה לאחל לך? מה לאחל לך? תאחל שנה טובה ושקט נפשי, וכל חודש עיתון זבנג, וכל יום קריקטורה מוצלחת, הרבה שאנשים זה. כן, וכמובן שלא, אתה יודע, כל השטות הזאת של הקורונה תיגמר כבר. כן, אתה בעצם עובד כל הזמן מהבית, אני הייתי אצלך, יש לך סטודיו מחוץ לבית, שבעצם מהבית עם הקפה אתה יורד לסטודיו, נכנס לעולם שלך, מצייר. אני הקדמתי את זמני, אני הייתי בבידוד וזה כבר הרבה לפני הקורונה, אני כל הזמן חי בבידוד. אני לא יצאתי לעולם, מזמין אוכל, כל הדברים שאנשים עושים היום כולם, עובדים מהבית. אתה כבר שנים עובד ככה, כן. שנים עושה את זה, אף פעם לא עבדתי אחרת. אז מבחינה הזאת אני, אבל עדיין, אני נגיד הרצאות, דברים כאלה, וגם העיתון זבנג היה לו קשה מאוד בתקופה הזאת. אז רוצים פשוט שיהיה, יחזור לרגיל והכל בסדר. לא דורש יותר מזה. אורי, אז אני קודם כל מאחל לך ברמה האישית, כי אנחנו מכירים כבר כמה שנים ויצרנו יחד, באמת שנה טובה. לך ולאישה ולילדים וליצירה שלך. ותמשיך לצייר לנו את האמירות השנונות והמקסימות והמצחיקות והמרגשות שלך. אתה עושה את זה הרבה מאוד שנים, ואנחנו זכינו לקבל את הציורים שלך גם במעריב וגם עכשיו בפייסבוק, ואני קורא
לקהל שרואה את התוכנית הזאת, ולא משנה מאיפה אתם צופים, מהארץ, כאן, מקנדה, מארצות הברית, תתחברו לפייסבוק של אורי פינק, תקבלו כל יום את מנת הקומיקס היומית שלכם, זה מרגש, זה מצחיק, זה גורם לחשוב, זה מעניין, וזה האיש שאחראי על זה. אורי פינק, תודה רבה לך. גם בטוויטר, חבר'ה, גם בטוויטר אני... גם בטוויטר, אוקיי. ושתהיה לך שנה נהדרת. תודה טובה גם לך, רונן, יאללה. להתראות, ביי ביי. ביי.